וואו. זה השקעה של כמה שנים זה הדבר הזה, אה? כמה שנים לקח לבנות את זה? כל לילה, כמה שעות, לקח לי בערך איזה 4-5 שעות. וואלה, זה מדהים. זה הכל גם כן, אתה יודע, לחתוך את החתיכות האלה, את האבנים, את לא, בטח זה, מה זה? המידות, משהו מזמח. זה צריך לצלם, לשים את זה באינטרנט, דבר כזה. איזה יופי. כן, אני רואה את המדהים זה גם הגודל. השקעת פה מה זה, גראז' שלם. זה עוד לא... אין לי עוד מקום לשים את השאר. וואי וואי, שיזכה אותך הקדוש ברוך הוא, שתהיה מהמהנדסים של בית המקדש בקרוב. זכרת את זה? מה זה? את מבצר אנטוניה. לא, זה מאיזה תקופה? גם כן, מהורדוס. שהוא עשה מבצר שישמור על קור הר הבית. שם היו עומדים השומרים, שם זה שער ניקנור. איזה יופי. בפנים עשית משהו שזה רק ככה, רק החיצון? נכון? כן. יש שם את ה... כאילו שמת מנורה ו... לא, את המנורה עוד לא שמת. עוד לא שמת. אבל זה בדרך. כן, כן. זה ממש מדהים. כי אני רוצה, האמת, לעשות איזה קטע, להראות את זה, אתה יודע, כי בפנים אף אחד לא יראה. כן. רק אני אעשה איזה משהו מפלקסיקלס, כדי שיראו את זה. נכון. איך זה עמד. זה פשוט עוצמה הגודל הזה. זה גם היה ככה? זה השער? כן, זה, קראו לזה שער רובינסון. שהיו עולים לה... היום ישנו הקטע הזה רק. הקטע הזה רואים אותו. כשאתה נכנס להר הבית, כן. בדיוק בצד מהשערים, אז בצד ימין אתה רואה את הקטע הזה כאן. זה רק. השער אתה לא רואה. אז זה היה ככה, היו עולים. וואו. בוא'נה, זה כמה שנים אתה אומר? אתה בונה את זה? 5. 5 שנים. וזה היה תמיד רעיון כזה שהיה לך בראש, או מה, תחביב כזה? לא, זה פתאום הבן שלי, אני אוהב תחביב, אני הייתי בונה סטים לסרטים, 15 שנה. כן? פתאום הוא עושה לי, אתה יותר מדי... אתה יודע מקדיש כן, למה לא תבנה את בית המקדש? אני לא יודע שום דבר על בית המקדש. אמרתי, מה? סתם. מה אתה אומר? אתה יודע מה? תן לי לחקור. נו, שיזכה אותך הקדוש ברוך הוא, שתזכה לבנות להיות שותף בבית המקדש, בבניין שלו. בוא תראה עכשיו את החלקים. איזה יופי. טוב, זה באמת מראה של פעם זה מרגש.